הפודקאסט בחסות פסיכוטריפ, קהילה תומכת תודעה, קהילה שעוסקת בחוויה הפסיכדלית, מזעור נזקים ואינטגרציה. שאינטגרציה זה לחשוב על אם אתה מה אני מבין- רוצה, לא. ואז להבין איך אני לא, פועל לפי זה. אינטגרציה זה כשאתה מקבל מידע ששובר את המידע הישן שלך, או כשאתה מתחיל באופן אקטיבי להטיל ספק ולחקור נושא, ואתה מוצא חורים באמונה שלך ואז אתה נוטש אותה. אתה חייב לעשות את זה באופן מודע ויזום לחלוטין. זאת אומרת, אתה לא בא בגישה של אני מחפש דברים שיוכיחו את מה שאני מאמין בו, אלא דווקא להפך, אתה תחפש דברים שיפריכו את זה ותראה אם זה הגיוני. או שזה סתם כשלים לוגיים. בסופו של אבל, דבר, אם אתה נצמד להגדרות וחוק הזהות של אריסטו, אתה לא יכול ללכת לאיבוד. אתה לא, כי אתה הולך בבסיס מה הופך משהו למשהו. תודעה, מוח, גוף, חוויה, חומר, כן. זה לא משנה מה. אתה קודם כל, אתה בודק שאתה ניגש לדבר שבאמת מדובר עליו במציאות. כי אם אתה לא הולך לפי מאפיינים, ראית את זה מיליון פעם, אנשים יגידו לך שתודעה זה מוח, שחומר זה חוויה, שמשולש זה עיגול, שבן זה בת, הם יגידו מה שהם רוצים, הם לא רוצים להצמד למאפיינים. אבל כשאתה נצמד למאפיינים, זה ברור מה הדבר. כי זה תמיד חוזר, כי המציאות שלנו היא דטרמיניסטית. כי גם החוקים וגם הדברים במציאות הם קבועים. מה זאת אומרת קבועים? לא יודע, קנאביס זה קנאביס וכיסא זה כיסא. כן, יש מלא סוגים שונים של כיסאות מחומרים שונים, אבל בהגדרה הבסיסית של מה זה כיסא, כיסא זה תמיד כיסא. א' זה תמיד א', מלך תמיד יהיה מלך, כדור תמיד יהיה כדור, אתה מבין? אתה לא יכול להגיד שמשהו הוא משהו אחר. אתה יודע מתי משהו הוא משהו אחר? כשאתה משתמש במילים נרדפות. זה הפעם היחידה שמשהו הוא משהו אחר. במתמטיקה אתה יכול להשוות משולש לעיגול, אבל בפילוסופיה ובמציאות אתה לא יכול להשוות משולש לעיגול. מבין? מתמטיקה היא הרבה תיאוריה, כי אתה לא עושה מתמטיקה של המציאות, אלא אתה יודע, אתה נבחן בבית ספר על תרגילים שהמציאו לך. אוקיי, אז קודם כל להבין את המציאות בלי שקרים. אם זה אתה יכול כבר להגיע... נשמע קשה. בטח שזה קשה, בטח שזה קשה. אתה יודע כמה... כל העולם זה שקר אחד גדול. לא, אבל אתה יודע כמה שקרים הפיצו לך מגיל 0 ובברירת מחדל מה שתחפש הוא שקר? כאילו אתה תחפש עכשיו בגוגל אתה תמצא שקרים. ושקרים מאוד פופולריים. אבל אני נורא תמים, אני נורא רוצה להאמין לדברים. אבל למה אתה צריך להאמין לדברים שאתה יכול לבדוק בעצמך? כי יש דברים שאני לא יכול לבדוק בעצמי, אז... אוקיי, אז תתעסק... לא, אבל תתעסק בדברים שאתה כן יכול לבדוק בעצמך. אוקיי, ומה אני יכול לבדוק בעצמי? אתה יודע כמה דברים וכמה חוויות וחוקים אתה חווה שאתה יכול לבדוק בעצמך? כל הדברים שאני מדבר עליהם, כל הפילוסופיה, כל הבנת המציאות, לא פיזיקה, לא חומר ואיך דברים עובדים. הבנה הבסיסית של חוויות, אתה לא צריך שום מעבדה בשביל זה, ולכל בן אדם יש גישה לזה. למה? כי הוא חווה. אתה מבין? אנחנו לא מדברים עכשיו על... לא יודע, מיקרוסקופ אטומים אחי, לא יודע, כל מיני ניסוי צופה אחי, או... אתה מבין? אני לא מדבר איתך על דברים, אני לא מדבר איתך על דברים שצריכים תנאים מאוד ספציפיים כדי לבדוק אותם. בוא נהיה כנים, אם אין לנו גישה לזה, אנחנו לא יכולים לבדוק, אנחנו צריכים לסמוך על מידע. אתה רוצה לסמוך על מידע שאי אפשר לבדוק, זה בעייתי, אבל אני לא מתעסק בזה. אני מתעסק בדברים שכן אני חווה ואני יכול לבדוק. אתה מבין מאיפה הגיע אני תודעה? התפיסה נבנית ככה וככה. אתה מבין? זה חוויות וניתוח ומחקר. אי אפשר פשוט לסמוך על ההיררכיה. אי אפשר. אתה מבין? כאילו לימדו אותך שיש לך את המדענים, יש לך את בעלי החלוקים וזה, והם יודעי דבר. לא, הם לא יודעי דבר. ראית את זה בקורונה, ראית שגם שני אנשים שהם מאמינים בקורונה והם מקדמים את האג'נדה אומרים שני דברים שונים. עזוב עוד רופא אחד שאומר נגד ואחד בעד.
כאילו, אחי, זה מטומטם להאמין שכאילו האקדמיה זה חבורה של אנשים בחלוקים ליגת הצדק, אחי, שכולם מאמינים ואומרים אותו דבר. לא. אבל זה אנשים- הגיוני, כי זה אנשים לא, זה שמתעסקים לא. כל החיים שלהם במשהו. אבל זה לא קשור, זה לא מחייב את זה שהם יאמינו ויבינו אותו דבר. מוכח לך בשטח, זה לא מה שקורה. האם טסלה ואיינשטיין הסכימו על הכל, ששניהם נחשבים פיזיקאים מאוד מאוד גדולים? לא, ממש לא, אחי. אתה מבין? האם כן. ניטשה ולא יודע, אפלטון או פרויד, או אתה יודע מה, קח את קרל יונג ופרויד, שהוא כאילו היה תלמיד שלו, האם הם חושבים אותו דבר? לא. לא לא. בהכרח, יש דברים שכן, יש דברים שלא. אז לצאת מנקודת ההנחה שהאדם בעל תואר מסוים, אתה יודע מה? אולי אתה יכול לצאת מנקודת ההנחה שיש לו הבנה מסוימת במקצוע שלו, אבל בגלל שיש לו את התואר הזה, אז הוא גם מבין בדברים אחרים, זה כבר הזוי לחלוטין, אחי. זה לשים כתר דמיוני על בן אדם. למה הוא זכה בכתר כן. הזה? לא יודע. כאילו, חוץ שוב, מזה, אני תראה, חוץ נוטה מזה, להאמין. תקשיב, אתה מכיר את משל המערה של אפלטון. שלחתי אותו, דיברתי עליו מיליארד פעם, אתה מכיר אותו. מה הוא אומר אם לא שאנשים סומכים על מה שהכי פופולרי ונסחב טוב בהיררכיה? זה הכי אומר את זה שיש. אנשים ויתרו על האמת לטובת מה פופולרי ומי אומר מה. במקום פאקינג תצאו מהמערה ותבדקו אם זה נכון. כי כשאתם בודקים אם זה נכון, אתם רואים שהאנשים האלה הם פשוט שרלטנים ופשוט עיוורים מתשומת לב וכוח, ואנשים שסוגדים להם גם עיוורים והם גם מנצלים את ההיררכיה ומנוצלים בעצמם. זה הזוי. כל מי שבמערה לא מבין מה הולך בכלל. אבל משחקים אותם מבינים ויש להם תעודות או יש להם כיפה על הראש. זה כל כך שטויות. כל הזמן לשחק בזהויות וזה. בסופו של דבר, אתה יודע, זה מסתכם אני חווה את המציאות, אתה חווה את המציאות, בוא לדיבייט עכשיו. בוא לדיבייט עכשיו, נראה מי הבין יותר. ומי יתעסק בעוננות עצמית ולחפש סקס וכסף ויחס. כי אני מבטיח שבמרתף שאני נמצא בו, זה כל מה שהתעסקתי. יש לי עשרות אלפי שעות של טיפולים, של לכתוב את זה בצורה של מאמר או שירים וזה, תמיד, יש לי הוכחות חותכות לזה שזה ככה. אז מישהו שעכשיו פעם ראשונה נכנס לעולם הזה חושב שהוא יכול לאתגר אותי, לחדש לי, אני מצטער, זה לא יקרה. אני יודע, יש אנשים יגידו לי מגלומן וזה, אבל בסופו של דבר, איך אני מגלומן אם אני מצליח שוב ושוב להוכיח בפנים של כולכם שאתם לא יכולים להתמודד איתי? אתם לא, אתם 5 שעות בתוך החרא הזה. אני חושב 30,000 שעות. אנשים יש להם בעיה שאתה אומר שאתה יודע הכל. אבל אני לא אומר שאני יודע הכל. לא הכל, אבל אתה מאוד נחרץ במה שאתה יודע. נכון, בדיוק, אני מאוד נחרץ במה שאני מבין ויכול להוכיח. דברים שאני לא יכול להוכיח, אני אגיד לך, זה תיאוריה, או אני אגיד לך, אני לא יודע בכלל. להפך, אני לא מתבייש בזה, דווקא כי אני כל כך מבין בנושא הספציפי הזה, אני אגיד לך, תשמע, אני לא מבין בדברים אחרים. לא מבין בכל כך הרבה דברים אחרים, והם לא מעניינים אותי גם. אבל בדבר הזה, שהוא התשוקה שלי, שאני מתעסק בו כל כך הרבה זמן, מהבוקר עד הלילה, בזה אתה רוצה להתעסק איתי? בזה? בהצלחה. אז זהו, אבל אז כמו שאתה אומר, המדענים האלה, אתה יודע, גם בטוחים בעצמם, גם 20 שנה הקדישו מהחיים שלהם בשביל משהו. נכון, אבל זה לא קשור. אם אתה חוקר 30 שנה משהו, אוקיי? אבל אתה מגיע למחקר עם אקסיומה מסוימת שהיא לא נכונה. לאן המחקר ייקח אותך? זהו, אז שוב, שיטות המחקר, השיטה המדעית גם כן לא הכי טובה, אבל היא הכלי הכי טוב שיש לנו עד היום. לא נכון, שיטות מחקר למה? אתה מבין שיש פה סודות, אבל יש פה מלא סודות שונים של המציאות. אתה לא תבדוק פסיכולוגית מישהו עם מיקרוסקופ, גם לא עם טלסקופ, אתה מבין? ואתה לא תיקח מומחה לשפת גוף לבדוק את הירח, נכון? אז יש פה
ענפים של המציאות, ויש מלא כלים שהם רלוונטיים לענפים האלה של המציאות, ומה אתה רוצה לחקור. אז זה שוב שאלה של מה אתה רוצה לחקור. אתה רוצה לחקור ביולוגיה, דברים שהם תחת הפיזיקה, כן, כנראה תצטרך מעבדה, ברוב הפעמים במחקרים היותר עמוקים. אבל יש לך כל כך הרבה דברים שלא דורשים מעבדה. אז רגע, אז אני אהיה חוקר תודעה. אתה יכול להיות חוקר של מיליארד דברים. חוקר של התודעה של עצמי בינתיים. בוא נתחיל עם זה זה לא ככה. קשור, אתה יכול להיות בן אדם שנהנה מצמחים וחוקר צמחים. בסופו של דבר המקום הזה ייקח אותך לבדוק מה צמחי מרפא, לגדל חלק מהצמחים, ואז גם אולי להגיע למצב של אגרונומיה, שאתה כבר וואלה עכשיו אני רוצה יותר לבדוק לעומק, אני רוצה עכשיו לשבח איזה זן, אני רוצה לעשות החלאה בין זנים, אתה מבין? לעשות איזה פטריה חדשה להביא אותה לעולם. מה מונע ממך את זה התשוקה שלך? לא, אתה צוחק, אבל מה מונע ממך את זה התשוקה שלך? זה מה שאתה עושה במרתף המחשבה שלך, מרתף התשוקה שלך, זה לא עניינו של אף אחד. שרוף את החדר, תרים את המעבדה של דקסטר, אחי, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אם אתה עסוק במה אחרים אומרים, או מה אחרים חושבים, או מה שהרוב אומר זה מה שנכון, אתה בבעיה על ההתחלה. חסר מדענים גדולים אחי שהם מטריאליסטים? לא. האם הם פיזיקאים מדהימים ואנחנו צריכים אותם והם מגיעים לגילויים? כן. האם מה שהם אומרים רלוונטי לחיים מבחינת התנהלות בבסיס, מבחינת הפילוסופיה והפסיכולוגיה? האם הם מצליחים לחשוף באמת את המציאות? האם זה שהם מסרבים לקבל בית הפיזיקה זה נכון? לא! התשובה לכל אלה היא לא. אתה מבין? אי אפשר להגיד שבגלל שבן אדם מבין בדבר אחד, אז הוא בהכרח גם מבין בדבר אחר. לא, זה שדות שונים של המציאות, אחי, ולאנשים יש נטייה מה זה לזלזל בפילוסופיה, בגלל סיפורים שהם לא מבינים על המוח ואיך המוח עובד בכלל. אם הם היו מכירים בדבר הפשוט שהוא פשוט מעבד שמבסט חוויה, כי הוא הרי לא יוצר את המציאות, אתה מבין? במיוחד מטריאליסטים לא יכולים להגיד את זה, כי הם מאמינים באבולוציה. אתה מבין? אז הם לא יכולים להגיד שהמוח יצר את המציאות, אלא המציאות יצרה את המוח. או, זאת אומרת, המוח הוא תהליך בתוך המציאות הזאת. תהליך אבולוציוני שקרה ממערכת מעצבים בסיסית וטטטטטטטה. אוקיי. מה באתי להגיד? כן, שכאילו, יש כל מיני סיפורים על המוח, כמה אנשים רוצים להגיד שהמוח הוא זה שחושב, שהמוח הוא זה שמרגיש, שהתודעה במוח, התת מודע במוח, כל הדברים האלה לא נכונים. אתה מבין? אתה יודע כמה סילופים יש כדי להגיד שהדברים האלה הם נכונים? זה להתבסס על פסיכיאטריה ועל זה שסרטונין זה אושר, משהו שהוא פשוט לא נכון, אוקיי? וזה הדרך היחידה של הפסיכיאטריה למכור את עצמה. שהמייצרי סרטונין אשכרה עוזרים למישהו. זה לא... אוקיי? אחרי זה יש לך את זה... אבל זה כמו להגיד שסמים לא... שנייה. אחרי זה יש לך את זה שחוויה זה חומר. למרות שחוויה זה משהו התנסותי ומטאפיזי, ההגדרה שלו מאוד ברורה ושונה מחומר. לחוויה אין מיקום, לחומר יש מיקום, לכל סוג של חומר. אתה מבין? יש פה דברים שכשאתה מתייחס לדברים כמאפיינים, אתה אומר שא' זה ב', אתה לא יכול להגיד את זה, זה לא נכון. אתה מתחיל פה לשנות דברים במציאות ולהגיד שמשהו אחד הוא משהו אחר לחלוטין. לא. זה שאתה רואה סוג של קורלציה בין הדברים, לא אומר שהדברים אותו דבר. אוקיי? זה שאתה יכול לתפוס כדור עם היד לא אומר שהלתפוס זה הכדור. זה שאתה רואה פעילות חשמלית במוח לא אומר שהפעילות חשמלית במוח היא החוויה. אתה מבין? זה פעילות חשמלית, זה לא חוויה, זה תהליך במוח. אתה מבין? אנשים אבל לא... אנשים רוצים למצוא קישוריות, הם רוצים להבין את המציאות, כן? והם אומרים, פעילות חשמלית במוח זה קשור לרגשות של אדם, או הם רוצים להבין את הרגשות של האדם, נכון? לא, הם פשוט לאו דווקא הם מצליחים, הם מסרבים לקבל, כי זה לא נכון, הם מסרבים לקבל מטאפיזיקה, ואז הם עולים על המסלול של הדיסוננס, ואז כדי לנסות להישאר עקביים,
הם מנסים, כל פעם השיחה הזאת הולכת לאותו מקום. אתה מדבר איתם על הדברים המטאפיזיים, אתה אומר להם זה במוח. אז אתה אומר להם, אוקיי, אם זה במוח, אז אתה בעצם אומר לי שהדמיון שלי הוא פיזי, הוא עצמו חומר. זאת אומרת, אתה יכול לראות את החוויה הסובייקטיבית שלי. משהו שהוא לא הגיוני ולא קורה. אתה מבין? מה שכן קורה, וזה המחקרים שיש היום, זה, יש לך חוקר שממפה את הפעילות החשמלית של מטופל, ואז שואל את המטופל מה הוא חווה, כי הוא חייב להתאים בין מה שהמטופל חווה לבין הפעילות החשמלית, אחרת הוא ממפה פעילות חשמלית על סמך מה? אוויר? מה שהוא מאמין שזה עושה? אתה מבין? כי זה לא נכון. הרי מה, כולנו משובטים וחושבים אותו דבר ומאמינים אותו דבר, ואז אתה פשוט רואה משהו כזה אובייקטיבי שאתה מתפועל אצל כולם? לא, הדברים האלה הם לא ריאליים והם לא נכונים. אין מצב שהם עובדים ככה. לא, רק אתה רוצה להבין סטטיסטית. אני לא רוצה זה כמו להבין סטטיסטית, אני רוצה להבין דטרמיניסטית. סטטיסטיקה לא אומרת כלום. אבל אתה לא מספיק חכם כדי להבין דטרמיניסטית, אז אתה מסתפק בסטטיסטיקה. לא, זה מה זה מפתיע. סטטיסטיקה? מה, אני עובד פה בהגרלות, אחי? אוקיי, זה כמו שבא לך בן אדם אומר אני בדיכאון בזה וזה, ואתה פסיכיאטר ואתה רוצה לתת לו עכשיו תרופה. נו. עכשיו יש לך 5 תרופות לתת. לא, אבל אני לא פסיכיאטר ואני לא נותן לו... אבל נגיד זה לא והיית, תרופה, נגיד אבל והיית. זה לא תרופה. נגיד- יש פה כל כך הרבה לא, בעיות, זה לא תרופה. זה לא באמת יעזור לו, זה לא יוציא אותו מהלופ שלו, ואני לא פסיכיאטר. אני לא עובד כמו לא, פסיכיאטר. אוקיי, נגיד והיית פסיכיאטר. לא, אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר, הכדור הזה יש לו 50% סיכוי לעבוד, זה 70% סיכוי. סבבה, אני לא כן. הייתי עושה את זה. לי יש דרך שהיא 100% או 0%, זה תלוי בבחירות שלך. אוקיי. מה חסר לי? מה חסר לי בעצם? לא חסר לי כלום, אה? רק אוהב אינטגרציה, ארגזים, אמרתי לך. ארגזים. הנה, הוכחתי לך, אתה לא עשית אינטגרציה. אני שאלתי אותך מה אתה, תודה. מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? שיש לי פעילות חשמלית במוח. ככה אתה עושה אינטגרציה? רגע, אוקיי. אוקיי, סבבה, אז אני תודעה, ואני חוקר את החיים מסביבי, ואני מנסה להבין את לא, החוקיות של לא, החיים, לא, לא, של לא, המציאות. לא, לא, לא. עזוב, זה אולי, מה? זה תשובה למה אתה עושה כתודעה. אני אומר, מה זה אומר להיות תודעה? או בעצם, איך אתה יודע שאתה תודעה? סוג של לפי הגדרה. אני תודעה כי אני מגדיר את עצמי כתודעה. כי יש לי את המאפיינים של תודעה. מה, אתה הכנה לטרנסג'נדר, אחי? אוקיי, מה המאפיינים של תודעה? אני תודעה מה כי אני תודעה? מזדהה כתודעה. אתה מבין שזה בדיוק what is a woman? anyone who identifies as a woman? זה בדיוק מה שעשית עכשיו. אוקיי, מה המאפיינים של תודעה? מה המאפיינים? או שאני אמור להגיד לך עכשיו. אני אמור להגיד לך עכשיו מה המאפיינים של אני תודעה. חושב ששנינו יודעים שאני עונה לך על זה מתוך שינה. אז אני חושב שאתה תענה. מה המאפיינים של תודעה? לא יודע, רגשות. לא, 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 לא. לא רגשות. כשאתה שואל את השאלה ככה, אז אתה חושב לענות מתוך מה שאתה מכיר, מתוך איזה ערך ויקיפדיה. לא. איך אתה יודע שאתה תודעה? אם אני לא תודעה, אז מה אני, אחי? אתה מבין? אני משהו. אבל מה זה אני אומר? משהו. מה זאת אומרת אם אני לא תודעה אז מה אני? אז מה זה אומר אני תודעה? איזה מאפיין יש לתודעה? סורי, אחי, אבא שלי הרגע התקשר אליי. אז, שומע? כן, אז אמרנו מאפיינים של תודעה, ואז אתה שואלת מה אני בעצם. ואז אני עונה, אני תודעה. אני תודעה. יופי.
כי אני לא יכול להיות משהו אחר בעצם, לא? אז מה? אבל למה אתה תודעה לא זה יכול כאילו... להיות? למה אתה לא יכול להיות משהו אחר? מה גורם לך להגיד, אני תודעה? זה מה שגורם לי להבין שאני תודעה ולא שום דבר אחר. מה הדבר הזה? פשוט איך שאני מגדיר את עצמי. לא. אז בוא תגדיר את עצמך מה? כדור פורח, אחי. אוקיי. לא, אבל... אני חוויה אנושית כלשהי, נכון? אני סוג של בן אדם. זה מאוד, תבחר את המילים שלך, כי כל מילה עכשיו שאתה תגיד אני אתייחס אליה. אוקיי, אני בן אדם, מה זה בן אדם? בן אדם זה מה שאני, זה קוף מלומד. גוף? קוף מלומד. אוקיי, זה גוף. אוקיי, בן אדם הוא קודם כל גוף, נכון? כאילו, אני שואל אותך, אני לא משתמש במילה בן אדם. יש את הצורה הגשמית שלו. אוקיי, שזה אז יש הגוף. את הגוף. ו? ויש את האלמנט המטאפיזי, הרוחני, המחשבתי. סבבה, אז עכשיו אתה נכנס לבעיה הפסיכופיזית. נו, אז גוף או נפש. אוקיי, או שניהם. אוקיי, שניהם. למה? כי שניהם קיימים. מה? גם הפלאפון מה, שלך קיים, אז אוקיי. הפלאפון שלך? אז אתה אומר, איך אני יודע שעל הטלפון שלי יהיה נפש? לא, איך אתה יודע שאתה לא הפלאפון שלך? אני לא יודע. בעצם, מה אני בעצם, אחי? איך אני יודע להבדיל את עצמי מהסביבה? אולי התודעה שלי בעצם זה מה שמבדיל את עצמי מהמציאות הכוללת, מתודעות אחרות? לא. כאילו, יש לי תודעה שהיא שלי, ולאחרים יש נפש ותודעה משלהם, וזה לא חופף. זה לא... לא, זה לא נכון. לא יודע. כי זה אומר שאתה מוסיף מאפיין לא נכון לתודעה. כל התודעות שוות. כל התודעות זה בדיוק אותה תודעה. איך אתה יודע? איך אני יודע? זה... כי אני מבין, הכל זה אחד, קשור אוקיי. לרעיון של כלום ואין סוף, ואיך נוצרה המציאות, אבל אולי יש דברים שאנחנו לא יכולים להבין. סבבה, אז זה אפשר להבין, זה לא משנה. כרגע איך אתה יודע שאתה תודעה, או מה זה תודעה? המאפיין היחיד שלה זה כאילו אין לה גוף, אני קיים. אבל אני קיים, אני פועל. על פי מה אתה יודע שאתה קיים? אני יודע שאני קיים כי אני קודם כל הייתי קיים. What? אני קיים כי אני קיים. לא, אחי, זה דברים שהם מה זה מבוססים סיפורים ואמונות. מה אני? תקשיב, המאפיין של תודעה, ומה שהופך אותה לתודעה, ומבדיל אותה מכל דבר אחר במציאות שאין לו את המאפיין הזה, זה מודעות. זה יכול להיות פשוט להיות מודע, להיות כאילו ערני לסביבה. לא מודע בקטע של ידע. הבנתי, כן. אתה מבין? כן. רשמתי את זה בקבוצה, זה בקטע של להיות לשים לב. או to have awareness. אתה מבין? זה כן. לא בקטע של to have wisdom או knowledge. זה לא כאילו בקטע הזה. כן. אתה מבין? זה קצת בעיה בעברית, כי גם מישהו שהוא מודע, שכאילו מתארים את זה שהוא נורא מבין במשהו, וגם מישהו שהוא מודע הוא לא מצליח לתקשר, לא. אבל הוא conscious, כאילו. כן. אתה מבין? אז זה אותה מילה בדיוק, ואז הרבה פעמים אנשים יגיעו למצב שהם לא מבינים מה אני אומר בשיחה, אבל... אני חושב שרוב האנשים יבינו שאתה מתכוון למודע בקטע של awareness, אבל בסדר, בוא... לא חושב, אם אתה תראה את השיחות זה לא בהכרח זה, אבל זה בסדר, כי תמיד אפשר להסביר את זה.
אוקיי. בסופו של דבר, איך אתה יודע עכשיו שאתה החווה המודע? איך אני יודע שאני מודע? כי יש לי יכולת הבחנה. אני יכול להבין דברים, אני יכול לחוש חושים, נכון, נכון? והבסיס של כל זה בסופו של דבר זה במילה אחת. אמ, אתה אמרתי יכול לך, לקרוא לזה? אני חושב משמע אני קיים של דקארט הוא בפועל משהו אחר. יש לו אפילו שורש יותר מצומצם. כך פשוט רמז. אני קיים? פשוט אני קיים. לא, לפני אתה שאתה לא... חושב אתה קיים. לא? אה, אבל איך אתה יודע שאתה קיים? כי אם לא הייתי קיים, לא הייתי חושב על זה שאני קיים. הקיום שלי הוא אוקיי, עצם הזה אבל... שאני שם לב לזה, כן. נו, אז אני פשוט מנסה לגרום לך להגיד את השורש, שבסופו של דבר זה אני חווה, משמע אני קיים. אני חווה, אוקיי. אתה מבין? עכשיו, מה מעיד על זה שאתה החווה? אני מעיד על זה שאני חווה. לא. אוקיי, סבבה, אתה מתוך המודעות שלך, בהתאם לתשובה שאני מחפש, יכול להגיע למצב שאתה אומר את זה. אבל רגע. איך אני יודע שאני חווה? לא, אבל זה סוג של לענות על השאלה הזו. איך אתה יודע שאתה קיים? לא. כי אתה חווה, אז אמרנו, כי אני חווה. אתה מבין? אוקיי. החוויות מוכיחות גם את עצם קיום החוויות עצמן וגם את עצם קיומו של החווה. כי בלי חווה מה יחווה? אתה מבין? והיה לי את הדיון הזה השבוע בקבוצה באנגלית. ותקשיב, כתבתי את הטיעונים מה זה טוב. הם לא יכלו לעשות כלום. זה... לא, זה פשוט ש... וואי, למה ברח לי? וואי, מה דיברתי? על זה שאתה חווה. אתה קיים ואתה חווה. וואי, ברח לי מה שאמרתי בקבוצה שם. אתה יכול לחזור על זה. כאילו, תסתכל שנייה. אבל זה לחזור אחורה. אין שם גם הרבה שטויות. לא זוכר, תזכירי על מה דיברנו, אולי זה יתרפרש לי במחשבות שלי. על זה שאני קיים ואני חווה. זה שאני קיים ואני חווה. אני קיים כי אני חווה. ואז כזה... אתה לא יכול לחוות תודעה, ואתה לא יכול לחוות את החווה. אבל המסקנה היחידה שלך מתוך החוויה שלך, זה שאתה החווה. כי אתה חווה כל החוויות. נכון. אתה מבין? יש פה טריקים של לוגיקה, שמתוכם אתה מבין מה אתה. כי אם לא, אתה מסתכל על המראה, אתה מקשיב לאנשים, ויש לך שם, ויש לך פרצוף, וזה מה שאתה. אבל בפועל לא. זה אבטר לחוות באמצעותו, וכן, אתה חווה איתו כאב, ואתה חווה איתו סקס, ואתה חווה איתו לאכול, ולהפליץ, סבבה? אבל זה אבטר. אתה יכול לצאת ממנו, אתה יכול לחוות יותר ממנו, אתה יכול לחוות מצבים שונים באמצעותו. אתה יכול לחוות חוסר שליטה בגוף, שליטה מוזרה בגוף, אתה יכול לחוות שינוי של החוויה הוויזואלית, אתה יכול לחוות כל כך הרבה דברים בהתאם לאיך שהמוח עובד וזה שהוא מבסט את המציאות והוא לא באמת יוצר אותה. הוא לא עובד ב-0 ו-1, הוא עובד ב-0, 1, 2, 3, 5, 8, 9, 30. יש לו מצבים שונים, בהתאם לחומרים שונים, בהתאם לחוויות שונות, טריגרים שונים. מי שמכיר בדברים האלה, הוא חי את החיים שלו ברמה הרבה יותר גבוהה, כי הוא
הוא מכיר בטריגרים, הוא מנסה להבין אותם ולפרק אותם כדי שכשהוא חי את החיים שלו בהמשך, זה לא יתקיף אותו ולא יגרום לו לחרדות או לקרוס, אתה מבין? ויש דברים שאתה מנסה להימנע מהם ויש דברים שאתה רוצה לחוות. זה באמת לחיות את החיים. מה זה לחיות את החיים? לחפש את היחס ולהיות, לא יודע, להיות בטינדר אחי ולחפש עוד שבורה, להעביר איתה את היום השבור שלי, שגם אני שבור, כי לא מצאתי שום דבר יותר טוב לעשות מזה. אתה מבין? די, כמה אפשר, אחי, דם. זה הזוי, אחי. כאילו ממש, חיות שמשחקות אותה שהן נעלות יותר מחיות, אבל הן חיות אותו דבר בדיוק. זה גועל נפש. אז מה זה להיות תודעה? לחוות. הופה, יש פה... ולהיות החווה. אוקיי, אז אתה חווה. אוקיי. ואני חווה מלא דברים. ואז אני גם יכול לבחור מה לחוות. וזה... אתה חותר לבחור מה לחוות. כי אתה יודע, זה... במחשבה יש לך משהו מסוים, ככל שזה יותר קל פרקטית, יש פחות משתנים ויותר קל לבצע את זה. לצורך העניין, אם אתה הולך לחמם לך משהו במיקרו, אין יותר מדי איפה לטעות עם זה. אבל אם אתה עכשיו רוצה להרים פרויקט, להתחיל זוגיות או משהו כזה שיש פה כל כך הרבה יותר מרכיבים, אתה מבין? אז אתה יכול לחתור למשהו אחד, אבל זה לא תמיד מה שתקבל. וזה כאילו היופי שאתה לא יודע למה אתה... אוקיי. וממה נובע הרגש שלך? הרגש? מאיך שאני מבין את החוויה. קינקי. מה? כן. יואו, תקשיב, יש פה כפרה על הקביש הזה, וואלה, הוא טובה קורים, הקורים מנצנצים בשמש. אולי אני אכתוב על זה שיר. היצי פיצי הקפי. אוקיי, אז הרגש שלי, אוקיי, אז זה כמו, אתה מכיר את מודל אפרת? שיש אירוע פרשנות, רגש תגובה? נכון. אז כאילו... אז אירוע זה החוויה, פרשנות זה... אני לא... הוא כן טוב כבסיס, במיוחד לסאחים. כן. אבל יש בו... כיתת מב"ר. קצת יותר מכיתת מב"ר. הייתי אומר ש-NLP זה הכיתת מב"ר. זה קצת יותר, אבל בסופו של דבר אתה רוצה ממש לפרק את כל ה... בוא נגיד שזה איזה גוף ואתה רוצה לפרק את כל האיברים שלו, והאותיות של אפרת לא מפרק את כל האיברים שלו. כן. אתה מבין? כי כאילו, יש שם תגובה שזה, אני מניח שזה כאילו יחבר גם את ההבנה וגם את הקופינג מכניזם, אבל זה, לדעתי זה לא נכון להציג את זה ככה, ממש צריך כל שלב. כאילו, אני מניח שאם הם היו עושים 6-7 אותיות זה היה מכסה הכל או משהו כזה. אבל אתה יודע, אפרת כזה יותר מתגלגל. היה קשה לזכור את 7 אותיות, אמרתי לך זה... לא, נכון. אני אומר זה יותר מתגלגל. אוף, בא לי... עוד פעם בא לי שקר. לא. עוד פעם בא לי קוקוס. לא. בא לך להמשיך אינטגרציה. בא לי קוקוס. לא. אוקיי, אבל איך כל זה קשור לזה שאני לא מצליח להביא לעצמי שינוי בחיים? או שינוי שאני מייחל אליו? כי אני לא נעול על מה אני מייחל, אני כן יודע... קודם כל, אבל אני מוותר לעצמי. קודם כל,
תבין את האלגוריתם. ואז תבין איך האלגוריתם פוגע בך, ואז תשנה את האלגוריתם. אוקיי. כאילו, אני מאוד בן אדם של כזה הכל או כלום, או שבית זונות, או שבית סוהר. אז ממש יאללה, כאילו. אז ואני הכל. רוצה להכניס את עצמי למשמעת בית סוהר. זה לא קשור למשמעת בית סוהר. הפוך, אתה לא, אם תעשה לעצמך מערכת שעות לדברים האלה, זה לא באמת יעבוד. והניסיון שלי עם סאחים, לא סתם, אבל מהניסיון שלי אתה... זה מתי שזה בא להם טוב, ומוכנים לעבוד על זה. לעומת אנשים שוואלה הם מסביב לשעון, תן לי משהו שישנה את איך שאני מרגיש, את איך שאני חושב, את איך שאני חי את החיים שלי. אני יכול להגיד לך שמהקבוצה השנייה יש פחות אנשים, אבל יש. ואני מאוד אוהב אותם. לא, אני אומר לך את האמת, אחי, כי אני גם כזה. אני רציתי שינוי באמת, אני לא חיכיתי שמישהו יביא לי את זה. אנשים שוכחים ש... אתה יודע, זה לא רק שיש אנשים שמזלזלים בזה שהוצאתי כל כך הרבה תוכן והם לא משקיעים אפילו להקשיב לו. זה... אני עברתי את הדברים האלה בעצמי, אני מאוד מאוד מבין בהם. אני לא מחרטט לאף אחד, הדברים פתוחים. כן. לא אז יודע גם מה. אני צריך לעבור במסע משלי. ולצאת גיבור. כאילו, אתה אומר, בואנה. למה זה לא קרה עד עכשיו? אבל למה זה לא קרה עד עכשיו? כי יש מנגנונים שמגיעים מהטראומה, פחד, בושה, הקופינג מכניזם. אמרתי לך, המנגנון ריצוי הזה, החוסר מוכנות שלך להתאמת גם על הדברים שאתה באמת מאמין בהם וחשובים לך. אי אפשר לחיות ככה. זה שאתה מרצה אנשים והם זורקים לך מילים טובות לא אומר שהם אוהבים אותך. ראית את זה כל כך הרבה פעמים. אז למה להמשיך בלופ הזה ולשקר לעצמך וללכת ליחס פייק? אתה מבין? רק כדי לא להרגיש לבד. במקום באמת לשבת ויאללה קוסומו ואני אמצא אנשים שנכונים לי. או שפאקינג תחזור לישראל, יש לך פה אותי ודני, אחי, מה אתה צריך את כל הפייק האחרים? הכל טוב, נראה לי אני חוזר עוד איזה חודש וחצי. מה שאתה רוצה, זה לא קשור, אבל אני אמרתי לך את זה הרבה פעמים. כמה אפשר לחיות את החיים חרטא הזה, אחי? לא, זה באמת, זה לחיות בלי תשוקה, זה לחיות מהבולבול. ודי. מבחינתי אדם שהוא באמת חכם, הוא לא מפסיד לבולבול שלו, אחי. גבר שמפסיד לבולבול שלו הוא אפס, אחי. שלא לדבר על אנסים, שזה בכלל כאילו פאקינג חרטבול. רגע, יש לי שאלה, מה לגבי בן אדם שהוא אוהב מישהי? זה סוג של להפסיד לבולבול, לא? כי לא, האהבה נובעת מבולבול באיזשהו מקום. לא, אבל אתה צריך לדעת להתנהל בזוגיות. אתה לא יכול בגלל שהיא אישה ובגלל שאתה רוצה סקס לתת לה הכל. אתה מבין? כמובן, כמובן. אתה יודע מה? כמה לדעתך מנשות ישראל רוצות להתחתן? וואי, הייתי אומר 70%. 70% גם זה המספר שהיה לי בראש. כמה מה-70% האלה היו מתחתנות עם הסכם ממון על השולחן? רובן? לא, ממש כאילו, לא. ממש לא. מה זה עם הסכם? כולן רוצות הסכם ממון, לא? למה שמישהי לא תרצה הסכם ממון? כי בהסכם ממון היא מקבלת פחות. לא. כן. בהסכם ממון זה אומר שהיא... כן. אתה בטוח? תבדוק. אוקיי, נניח וזה ככה זה עובד. הסכם ממון זה אומר שעושים הסכם חלוקת רכוש לפני החתונה. לעומת זאת, אם אתה לא עושה הסכם, אז אתה יודע. אז 50-50. כן. ובית משפט וזה, ומזיינים את האובה, מזיינים את הגבר בביקורים של הילד, אם יש ילד, וכיף גדול. כן. הבנת? כן. הבנתי.
אז כמה בחורות רוצות להתחתן בלי הסכם ממון? לא, כמה זה באמת, יסכימו. זה לא תחום שאני מבין בו כפרה, באמת, אני לא יודע מה להגיד. כי אתה לא מבין את המנטליות פה. זה הישרדות, אחי, מן הסתם שזה הישרדות. אבל אז אין פה אהבה. אז אין פה אהבה, אחי. כי אם את מספרת שאת אוהבת אותי ואת פה בשביל האהבה ובשביל הזוגיות ובשביל חיי המשפחה, למה את רוצה 50% ממה שאני בניתי? למה אי אפשר לעשות הסכם ממון ובאמת לחתור לחוות את החיים שלנו בזוגיות מתמשכת? שוואלה נמות זקנים ביחד, אחד ליד השני. למה לא? אבל אם מראש את באה בגישה כזאת, אתה מבין? אז כאילו... ואתה מבין איך בתי המשפט בארץ עובדים? אתה בעמדת נחיתות. אחי, אתה בעמדת נחיתות אחרי כמה שנים שאתה יוצא עם אותה אישה, כי גם אם אתם לא נשואים ואין הסכם ממון על השולחן, אם יש לכם ילד ואתם מוכרים בדיוק, אתה מבין? אתה אוכל זרנוק, זה לא יעזור לך. שוב, נכון. יש חלק... אם זה נכון, תקשיב, אם זה נכון, אתה לא עובד עם סטטיסטיקה, סבבה? אתה אומר, אני רוצה לעשות מה שאני צריך כדי להבטיח שאני לא נופל בין הכיסאות ואני לא חלק מהסטטיסטיקה. מה זה אומר? אם צריך הסכם ממון, אני אעשה אחד. אתה מבין? זה מה שזה אומר. אוקיי, אבל אם תסתכל על זה מהפרספקטיבה של האישה, שהיא אומרת, וואלה, 50% מהזוגות מתגרשים, נגיד, אולי זה 40%. זה יותר לדעתי, אבל למה? וואלה, אני לא מבין בזוגיות. יכול להיות ש... אתה יודע מה הסטטיסטיקה בארצות הברית? הייתי אומר משהו דומה. משהו כמו 85% מהנשים הן אלה שיוזמות את הגירושים. כן, כי תשמע, לגבר הרבה יותר קשה... נכון, כי גבר ברגע שהוא יצא נישואים, הוא לא רוצה לפרק את זה. הוא יעשה הרבה כדי שזה לא יתפרק, אלא אם זה גבר זבר. אתה מבין? גבר אלים, גבר שבוגד. אבל הגבר הממוצע, אחי, אם הוא כבר נכנס למקום הזה, הוא לא רוצה להגיע למצב שהוא מגיע לבית משפט לענייני משפחה. הוא לא רוצה. הוא מפסיד כסף, ויותר מזה הוא מפסיד את הילדים שלו. אתה מבין? כן. אז למה באמת כל כך הרבה אנשים מתגרשים? כי האישה לא מסופקת, כי האישה פתאום רואה שיש לה אופציות יותר טובות. אתה מבין? אתה חושב? אני חושב ש... אבל אתה רואה את זה, אתה רואה את זה במקומות של וידועים, אתה רואה את זה בכתבות, במחקרים, אתה רואה שזה שגרה של אנשים, אתה יודע שאנשים בוגדים, אתה יודע שאנשים עושים את החרא הזה, אתה יודע שאנשים מתחתנים סתם בשביל השופוני, או בגלל לחץ חברתי, אז כאילו זה לא, אתה יודע, זה לא משמיים, זה לא עכשיו מישהו בא וממציא לך סטטיסטיקות וממציא לך מידע, לא, הכל אנחנו חיים פה את הזבל הזה. אתה מבין? זה מתחיל מהטינדר ואיך אתה מראה את עצמך והרושם ראשוני ואיך אתה עובד וכל הזה, וזה מתגלגל למקומות האלה. בגלל זה, אם אתה יוצא עם אישה עם שכל ומודד, אתם תמצאו את עמק השווה, וגם יהיה לה משהו משלה, היא לא תהיה מישהי שפשוט אומרת, מה, אני אהיה בבית עם הילדים כי זה הכי קל, ויהיה לי גבר שיחלקל אותי. אבל היא לא רוצה באמת להיות אימא, אוקיי? אני מכיר נשים שרוצות להיות אימהות, אחי, שזה באמת כל מה שהן היו רוצות, סבבה? ואתה יודע מה? הם מגיל מאוד צעיר למדו את הדברים בבית ואיך לנהל משק בית. למה? כי זה היה המטרה שלהם, להיות בבית עם הילדים. וזה מבורך, אני מאוד מאמין בזה. אני כל הזמן אומר, ילדי שנות ה-90 הם הילדים האחרונים שזכו שיהיה להם אמא בבית שתחנך אותם. אמא שלי הייתה בבית, אחי, כשהייתי צעיר, עד איזה גיל 13, שאז היא התחילה לעבוד. אתה מבין? וואלה. למה היא התחילה לעבוד באמת? כי היה לה משעמם? כי רצתה משהו משלה? כי זה לא מספק, אתה מבין? כי אתה גם לא רוצה להרגיש תלוי. האנשים לא מבינים, אחי. תקשיב, פיונה, נכון? בשרק? איך שרק הלך להציל אותם? דרקון ששמר על המגדל, נכון? כן. הרעיון הזה של להיות עקרת בית, אוקיי? כאילו תקשיב, כשאתה מסביב לילד כל היום, כשהוא ילד קטן, זה ממלא לחלוטין וזה קשה מאוד. אבל אתה יודע, אחרי זה ילד במסגרות, והאמא כזה, אוקיי, אני לבד, מה, אני אראה טלנובלה בבוקר?
9 שעות עד שהילדים חוזרים ולכן להם צהריים, זה לא מחזיק, אז נהיה פה איזה חוסר והרצון של האישה גם להגשים את עצמה, לפרוץ גבולות, להראות לעצמה שהיא יכולה, אתה מבין? ראיתי הרבה דברים על אמא שלי ואני גאה בה בהרבה דברים, אוקיי? אשת חיל לא, בגלל אבל אתה צריך להבין שזה סוג של מלכודת דבש מוזרה כזאת שנשים מחפשות להם, אני אהיה המלכה בארמון. לא, כן. את קולעת? כן, קולעת את עצמך בתוך קולט. קולט? כן, נראה לי. לא יודע, בכל מקרה, את שמה את עצמך בסוג של כלא, מפחדת מהעולם, אתה מבין? לא עושה שום דבר אמיתי, ואז גם המחשבות מחלחלות. האביר שלי כל הזמן בחוץ, אולי הוא רואה נסיכות אחרות, האם הוא עדיין חושב שאני הנסיכה הכי יפה, אתה מבין? הדברים האלה מחלחלים אחי, ואז הם מתפוצצים בקשר גם. אתה מבין? תוסיף לזה גם חברות מתוסכלות מינית, שהן אומרות לה גם את צריכה להתגרש, או זה עושה לך רע, אתה מבין? כשהיא לא עשתה שום דבר באמת לשנות את זה, אז אתה מגיע לאיזה מקום מבולגן מגעיל כזה אחי, ואז גירושים מכוערים, גבר שלא ציפה לזה פתאום גירושים מכוערים בתוך הפרצוף שלו. אתה מבין? תגיד רגע, למה לדעתך עושים הרבה פחות סקס אחרי כמה שנים בקשר? לפעמים אפילו ברמה של פעם בכמה חודשים, כאילו. כי יורד הסף תשוקה, כי פחות יש זמן, כן. כי יש ילדים. אבל עדיין, אחי. עדיין, אבל אפשר למצוא את הזמן פעם בחודש, נראה לי. לא, אחי. זה לא תקין. אם אתם בזוגיות זה לא תקין, אחי, אני לא מאמין בזה. ושאנשים יבואו ויספרו מה שהם רוצים, אני לא, אתה יודע, אני לא לוחץ ולא רודף אחרי סקס, אבל אם אנחנו בזוגיות, אחי, זה צעד ראשון לכיוון של גירושים. מה, פעם בחודש? כן. וואלה. באמת? דווקא... אני אגיד לך יותר מזה, יש מחקרים שאומרים שברגע שגבר עזב את המיטה, עבר לסלון, לא ליום אחד אחי, לא קיבל עונש, אלא כבר בני הזוג לא ישנים ביחד באותה מיטה, עזוב שוכבים, לא ישנים באותה מיטה, הסיכוי שלהם לשקם את היחסים כבר יורד בצורה דרסטית. זה כבר אומרים להם לפרק את זה. אתה מבין? כי אין להם אפילו, יש איזו אינטימיות בללכת לישון עם מישהו. אתה מבין? ואם אין לכם אפילו את זה, וואו, איזה מטורף. תחשוב שאתה תפוס, אוקיי? אתה לא רווק, אסור לך, אתה נחשב בוגד אם אתה עושה משהו מחוץ לנישואים, אבל בנישואים שלך אין כלום. זה אוכל מבפנים, אחי. זה רוב הנשואים זה ככה, זה גם למה יש הרבה גירושים. אבל שוב, זה תלוי בבחירות של אנשים ואיך הם חיים את החיים שלהם ובאיזה גיל הם התחתנו, ושוב, ההגשמה העצמית שלהם, זה תלוי בכל כך הרבה דברים. אם אנשים לא עשו שום דבר משמעותי ורצו להתחתן והם חיים עם משכורת מינימום, מה נראה לך שיקרה? ואחרי זה גם הם רוצים להביא 4, 5, 6 ילדים. נו באמת. אלוהים ייתן. אלוהים כבר תיתן. זה אנשים שהם לא חושבים שני צעדים קדימה. אתה מבין? הם מושפעים מהחברה. אז בסדר, אז הם אחי, החיים שלהם הולכים לעבדון. אתה רוצה גם לחיות ככה? לא. לא. אז זהו. אתה יכול ללמוד מההתפתחות שלהם, מהטעויות שלהם. אתה רואה איך הם חיים, אתה רואה בחירות, מתי בחירות הן לא נכונות ומתי בחירות זה פשוט לא הזמן שלהם. בחירות. כן. מילה מצחיקה. לא, מה אחי, כאילו... אתה יודע כמה נשים יש שהן פשוט מפחדות מהעולם וחושבות שגבר צריך להציל אותן מעצמן? זה הזוי אחי, והן יעשו מניפולציות, והן ידברו על נאמנות, אתה מבין, ובגידה, אבל הכי קל לאישה לצייר שבגידה זה סקס. מה עם זה שגבר פותח איתך את הדברים שהוא לא פתח עם אף אחד אחר, ואת הולכת ומספרת את זה לאנשים אחרים? זה לא בגידה? זה האמא של הבגידה. כן. אתה מבין? טוב, תשמע, חיים מורכבים. לא, הם לא כאלה מורכבים, אתה פשוט צריך
למצוא אנשים שהם אותנטיים ואנשים עם ראש על הכתפיים, תעשה לי טובה. ומי ששורד, שילך להזדיין, אחי. אני לא אסתובב עם מישהו שימכור אותי עוד יומיים. שורדים זה לא מעניין. הם חסרי ביטחון, אחי, והם מחפשים כל הזמן אישורים. תאמין, אתה יודע איך הם חושבים. ואתה יודע גם שבסופו של דבר הם יבגדו וואי, בי. לך. אתה מבין? אז אני לא מחפש אשכרה. אנשים שיבגדו בי. אחי, זה כל כך פשוט, כי בן אדם לא רואה בך את מי שאתה באמת. אתה מבין? הוא רואה בך את המעלות שלך, ומה הוא יכול להוציא ממך, וזהו. ואז כשיוציאו ממך את כל הקש, תזדיין, מי יסתגר עליך? ראיתי את זה קורה כל כך יכול הרבה להיות. פעמים, אחי. כל כך הרבה פעמים. הם מפורסמים, כל כך הרבה כאלה ראיתי עם אבא ומכיר. שלי, אנשים אחרים במשפחה, אתה מבין? כשאתה עם סטטוס מסוים, אז שמה? שמה מה? שכולם הם רוצים את מה הם יכולים כביכול להוציא ממך? בדיוק. וואלה. אתה יודע מה אומרים? שכאילו, if you can't beat them, join them? כן. אז זה עניין של, אתה מתחבר לחזק. אתה מבין? זה נותן לך וואלה. הרגשה של ביטחון. אז- בטח. נכון. אז עדיף פשוט להיות חזק בעצמך. ולהביא אנשים סביבך. אם יש לך את האופציה, תמיד. מי רוצה לסמוך על מישהו אחר שאתה לא יודע את המניעים שלו? כמו שאתה בא לנצל אותו, הוא גם ינצל אותך. מר פרייר הוא הרבה יותר חזק. למה שהוא ייתן לך בחינם? ככה זה עובד, אחי. ככה עובד אלפא. מה, אלפא פרייר? אחי, ביבי פרייר? כל בן אדם שרוצה לקבל אצלו איזה מקום או משהו, הוא מוציא ממנו מה שצריך, אתה מבין? כן. אתה צוחק, אבל שוב, ככה עובד האלפא, וברגע שהאלפא מאבד את הסטטוס שלו, אז פתאום אתה רואה העכברושים נוטשים בספינה מישהו טובעת. אחר. כן, כן. זה בדיוק. האלפא מאבד את הספינה, והספינה שוקעת, הם נוטשים, הם לא יתמכו, הם לא ינסו להחזיק את הספינה, שעד עכשיו שירתה אותם נאמנה. בסדר. בגלל זה אני אומר, אנשים אותנטיים, וזה לא עניין של כמות, זה תמיד יהיה עניין של איכות. אתה מבין? בגלל זה לא כזה קל למצוא אותם, אבל אתה רוצה אנשים שלא חיים הישרדות, אתה רוצה אנשים וואלה אמיתיים, וואלה. חלאס שטויות. חלאס גרידות וחלאס פייק. אוף שמוף. לא, אני פשוט חושב על זה מה אני מחפש? אני רוצה לספק את עצמי. אני בחיפוש. אחרי גלידה, אחרי קוקוס, חסק, אבל שום דבר לא מספק. מה, רק תשוקה, אה? זו עבודה עצמית או בריחה? תבין. אז למה אני לא... אני אעשה לך את זה שחור לבן. אוקיי. יש לך גלולה אדומה וגלולה כחולה. עבודה... יש לך ימינה ויש לך שמאלה. יש לך מסלול דוגמנות ויש לך כביש. רפרנס לפיג'מות. וואלה. אוקיי. אז... אבל המנגנון בריחה הוא משהו שכל כך... אתה יודע, ככה אתה מתנהל. כאילו, אתה יודע, אומרים ש... נכון. בוא נגיד, טבוע בך. יש הרגלים, והמוח, בוא נגיד, מפריש דופמין, לפני שהוא יודע שבתור איזה ציפייה. כמו שנגיד, יש אנשים בוא נגיד, קוראים לקוק. מה זה, אתה מתרץ לי את זה בסיפורי מוח? ברגע שהם רואים את האבקה
ברגע שהם רואים את האבקה, כבר הם אומרים שכבר נדלק להם המוח. עוד לפני שהם הריחו, רק כשהם רואים את האבקה ומסתפים להרגשה של אחי, כבר המוח כאילו מתעתע אתה בהם. קטוע, אתה קטוע. ואז אני אומר, אז יש מנגנונים, נו, אוקיי, אני אומר, יש מנגנונים של המוח, שהוא עסוק רק בבריחה כל הזמן. הוא עסוק בבריחה, זה מה שהוא מכיר, זה מה שהוא יודע. לא, זה הטראומה, אני לא יודע מה, זה לא, לא. זה עניין של מה אתה עושה עם המודעות שלך, כמודע, מה אתה עושה, לאן אתה מנווט אותה, מה אתה שם פוקוס. על הבריחה, על עוד משחק TFT, או עכשיו אני הולך לחקור על איך מפרקים תפיסה, איך אני יכול להתעלות על עצמי, איך אני יכול להשיג יותר ערך עצמי. כן. אתה הולך לעשות מחקר או שאתה הולך לעשות בריחה, אחי? זה מאוד מאוד פשוט. אני אמרתי לך, אני אעשה לך את זה שחור ולבן. אי אפשר להמציא אצלי אפור איפה שאין אפור. כשיש אפור יש אפור, אין מה לעשות, אפשר להקיש אותו. טוב, בוא נהיה זה מלא אמונות מקבילות, אחי, זה אמונות מקבילות לגבי איך להתנהל עם אנשים, עם נשים, עם לקוחות, עם ההורים, עם חברים. אתה מבין? זה אמונות לגבי מה אתה יכול ומה לא יכול. זה כל כך הרבה דברים. בסופו של דבר אתה צריך לצלול אליהם, לפרק אותם. ולהבין מחדש, להגיע להבנה חדשה. מה הקטע בפסיכדלים? תובנות, כולם מדברים על התובנות. בסופו של דבר את התובנות אתה כותב, אתה מוציא אינטגרציה, והופה, אתה מתחיל לחיות את זה. ואז זה לא תובנה, אלא זה כבר דרך חיים. אתה מבין? אוקיי, נחמד. נחמד מה שאתה מציע לי פה. תראה את הקפטן של הטיטניק. יש לנו גם מצות עם קפטן אבוקדו. אמריקה של הטיטניק. מה זה? עצות עם אבוקדו? מה זה עצות עם אבוקדו? יש גם מצות עם אבוקדו. זה סושי. לא. לא? אז מה אתה עושה? מתכתב עם בחורות בטינדר. זה מה שאתה עושה עכשיו? לא, מה אני עושה עכשיו? זהר, אני אקנוס אותך. יש לך פחות אינטרנט מלחמאסניק. כן, אני אחליף אינטרנט. הלו. הלו. כן, אוקיי, אז מה אני עושה לו ככה? לא יודע, אני צריך לקחת אחריות. אוקיי, ומה זה אומר? להפסיק לברוח. ומה זה אומר? להתחיל להתעסק בדברים שבונים אותי ולא... כמו? כמו... כאילו מה שאני חושב עליו זה לבנות לעצמי סדר יום. אבל זה סחי, נכון? זה סחי, כמו שאמרת. כי מה קשור סדר יום? מה קשור סדר יום? כי אני חושב שזה כאילו התשובה לא רוצה להתמודד עם השיט שלי, אז אני אתחיל לעשות שיט סחי. אני אתאמן, אני אוכל סודר, אני אלך לישון ב-11. אמרתי לך. אתה מחפש פרקטיקות במקום להתעסק בהבנה ושבירה של התפיסה המורגצת שלך. טוב, אז מה... אני נהיה חוקר מציאות? מה אני נהיה? כן. אתה מתחיל לפשפש בטראומה שלך, ובאמונות המגבילות שלך, ובבעיה שלך עם ההיררכיה. איזה בעיה יש לי עם ההיררכיה? שאתה כן מביא לאנשים ערך מוסף. זאת אומרת?
מה זאת אומרת? אתה נותן לאנשים יותר ערך ממה שמגיע להם. כולם צריכים להיות שווים, אבל אם עכשיו יש לך מישהו מהאקדמיה, אתה מביא לו יותר ערך למה שהוא אומר. ואם מגיעה כן. בחורה שמוצאת חן בעיניך, אז אתה נותן יותר ערך למה שהיא אומרת. זה לא צריך להיות ככה. כן. אוקיי. This is the end of the end of the שאלה day. שתמיד אני שואל אנשים, יש למישהו יותר גישה למציאות ממך? כאילו? יותר גישה למציאות? יש פה מישהו שיש לו גישה יותר ממך למציאות? לא. לכולם יש אותה גישה? מה? סליחה? לכולם יש אותה גישה? כן. אז מה זה משנה מה מישהו אחר אומר? זה יכול להיות נכון וזה יכול להיות לא נכון, ובודקים את זה, זה לא... אם לכולם יש אותה גישה למציאות, למה צריך לסמוך על משהו שמישהו אחר אומר בצורה עיוורת? כאילו זה... אתה יודע, זה לא עצלות. הסיבה היחידה לעשות את זה זה כי אתה מפחד ללכת נגד הזרם ולהגיד משהו שונה. זה הכל. אין סיבה אחרת, כי אם גם אני וגם אתה יכולים לבדוק את זה ואף אחד לא בודק את זה ופשוט אומר זה נכון, כנראה שיש פה איזה משהו. אנשים לא סתם עצלנים. אנשים לא סתם עצלנים. כן, ככה אני רואה את זה. כן. מה אני אמור? סליחה? לא יודע, שעה 4:30 לפנות בוקר. אז אתה צריך לנווט את נושא השיחה. אוקיי. עם עין אחת כבר, ואני חצי חושב. בסוף דני לא בא בשתיים. כפרה עליו. לא. אוקיי, אמרת אני מביא לאנשים יותר ערך ממה שיש להם, למרות שכולם שווים ממה וכולם שמגיע חווים את להם. כולם פאקינג חווים את המציאות הזאת. כן. אז שוב, זה עניין של כן. להתאפס על עצמי, ערך עצמי, אני לא יודע, אני מרגיש לי שאני מדבר בסיסמאות. להפסיק לברוח. אבל זה לא סיסמאות. לחיות מתוך תשוקה. זה נראה כל כך ברור. למה אנשים לא חיים ככה? למה אני לא חי ככה? אם זה כל כך ברור. כי עובדה שזה לא ברור. כי יש מלא אמונות מגבילות, כי יש טראומה. כי יש את הדרך שבה למדת להתמודד עם המציאות, ואתה חייב לעשות לה reset ו-undo, ולבחור מחדש את איך שאתה מתמודד. סבבה. אוקיי. הזכרת לי עכשיו שיחה שהיה לי עם אנשים, שני אנשים ספציפיים אני זוכר שהציגו לי את הדבר הזה, וזה כל כך הצחיק אותי. הם אמרו שאחרי תקופה עם פסיכדלים ואינטגרציה וזה, הם מוצאים את עצמם בסיטואציה עם אנשים שהם פשוט מקשיבים והם לא יודעים מה להגיב. וזה היה לי כל כך מצחיק, כי אני אומר להם, ואתם חושבים שזו בעיה? ואז הוא אומר, כן, כי אני פשוט תקוע, אני כאילו לא יודע מה להגיב. אז אני אומר לו, אני אמרתי להם כאילו, אתם יודעים שהמצב הקודם היה לפעול אוטומטית, נכון? ואז אתה רואה איך שהתחברו להם, איך שנפלו להם האסימונים.
כי במקום להגיב אוטומטית איך שהיית רגיל, אתה עכשיו במצב פתוח לבחון את הסיטואציה ולבחור איך להגיב מחדש. אתה אשכרה בוחר באופן אקטיבי מודע איך להגיב. משהו שלא עשית בסיטואציות האלה שנים כנראה. אז אתה יודע, זה נראה לאנשים מוזר. אבל זה כל מה שקורה פה בפועל. ובסופו של דבר אני אומר להם, זה הבחירה שלכם איך להגיב, ובסופו של דבר אתם לומדים מניסוי וטעייה. אין מה לעשות, אתה לא יודע איך הבן אדם לידך יגיב. כן. טוב, יאללה, שנהיה למודעות ולא לבריחה. זה בכלל הפכים? הגשמה עצמית ובריחה, הכי נכון זה התמודדות ובריחה. הפכים. אני זוכר מה שדיברתי עם דני, כשהוא היה בטריפ שלו, אני חושב שהגענו בסוף למסקנה שיש כאילו להבין כמה שיותר את התת מודע להעביר את התת מודע שיהיה מודע כאילו. היית אומר שזה נכון? מה? להבין את התת מודע זה? כמה שיותר. אוקיי. ולהפוך אותו למודע כאילו. אוקיי. כי בוא נגיד שהתת מודע זה לפעול אוטומטית, זה הראשית לא בדיוק, זה פשוט דפוסים. כאילו אוקיי, המטרה היא לחשוף יותר מתת מודע, סבבה. כן. זהו, זה כאילו המטרה שלנו. אחת מכלל המטרות. כאילו נסתכל על זה כאנושות, כי אם בן אדם אחד עושה את זה, זה לא אפקטיבי. אוקיי. אם עכשיו כל בני האדם באופן מודע באמת מחליטים לשחק עם התת מודע וכל אחד רץ עם התשוקה שלו, יהיה לנו הבנה שהיא פי 1000 ממה שיש לנו עכשיו לגבי המציאות. כן. הלאה. אוף, בא לי להיות לוחש לרובוטים. לוחש לבוטים. ילד, תעזוב אותי. טוב, מה? אני יכול לשים צפי. רואה שאתה אתה ממשיך רוצה? אינטגרציה. להמשיך אינטגרציה? אם אתה רוצה להמשיך איתי אינטגרציה או שאני צריך להמשיך בעצמי? כן, הבעיה שלא נראה לי יש לאן להתקדם כרגע. אתה צריך להציב נעלמים. אולי אני פשוט צריך להתחיל להתמודד, ואז כשעולים קשיים, אבל אתה לא משנה. אבל אני לא מתמודד. נכון, כי אתה לא משנה את הדרך שלך מלכתחילה, אתה במקום בטוח, איזה התמודדות. כן, אז זהו, אז אני צריך להתחיל להתמודד. זה הקטע. וכשאני אתחיל להתמודד, אז אני אוכל להיעזר באחרים. איך להתמודד עם הקשיים, כן. אבל כשאני לא מתמודד בעצמי, אז אנחנו בבעיה, נכון? אמרתי לך, אתה צריך להציב נעלמים, אתה צריך למצוא מה הטראומה זה נעלם אחד, איך היא גרמה לך להרגיש, והקופן מכניזם בעקבות זה, זה הנעלמים שלך, שאתה צריך למצוא. צריך למצוא את הטראומה. אבל מה אם אני לא מצליח למצוא אותה? אתה תצליח, אני מאמין בך. זה לא קיים, אחי. זה הרי הדבר שכל אחד מנסה להדחיק כמה שיותר, אז אתה יודע. זה אשכרה השדים שלך, להגיד אני לא זוכר את זה, זה חרטובונה לדעתי.
אה, אני מניח שיש כמה סוגים של טראומות, אבל אני לא יכול להבין איך הטראומות האלה משפיעות על איך שאני מתנהל כרגע. או שאני כן יכול להבין. ואז, אבל אין לי את הרצון להתמודד עם ההבנה של אני חי כרגע מתוך טראומות. הטראומה כאילו, הובילה לאמונה לגבי איך צריך להתנהל, ואז זה השתרש בתפיסה, אוקיי? כן. אתה יכול לראות אנשים עם כל כך הרבה, אתה יכול לראות אנשים עם אותרת טראומה, כביכול על הנייר, אבל הם הגיבו לזה אחרת. אתה מבין? אז זה לא, אתה לא מחשב לפי טראומה, אתה מחשב לפי תפיסה. התפיסה השתרשה בגלל הטראומה. יש אנשים שנגיד אתה משחק להם על הטראומה, אז הם ישר מגיבים, הם יגיבו באלימות. או שהם ישתתקו, או שהם פשוט, לא יודע, יתרחקו ממך, או יתחילו להגיב בהתגוננות, אתה מבין? לא חסר את הדברים האלה. זה מלא דפוסים של אנשים שלא רוצים לקחת אחריות, מאשימים מישהו אחר. דפוסים של אנשים שפשוט כבר למדו להאשים את עצמם בהכל. אתה מבין? אז יש לך הכל מהכל, אבל אתה צריך למצוא את הדברים האלה ולפרק אותם. אתה צריך להבין מאיפה הם הגיעו, איך הם משפיעים עליך, להבין שהם לא נכונים. אוקיי? שפענחת את החוויה שלך לא נכון, ואז הגעת למצב שאתה אומר, אני צריך להתנהל ככה, עם אמונה לא נכונה לגבי איך שהחוויה הייתה ואיך אני באמת צריך להתנהל. וההשלכות של הכל. אתה מבין? את זה אתה מפרק, ואז אתה לומד להגיב מחדש. כי אתה אומר, הדבר הזה הוא בכלל שקר, אני מגיב לא נכון. כן. אבל כל עוד אתה מזכיר לא, לי, אבל כל עוד אתה לא באמת מבין, אתה יודע, אז עכשיו לספר לעצמי שאני מתנהל לא נכון. אבל כשאתה באמת בוחן את זה ורואה את זה בפועל, כמו בטריפ, כמו באינטגרציה עמוקה באמת, אז אי אפשר לברוח מזה כבר. זה בפנים ואתה רואה שזה נכון. כן.